מה שאני הולך לעשות איתכם בשעתיים הקרובות, זה לעבור על החוקים, הכללים, הפרמטרים, הגורמים המרכזיים שמסייעים לאדם מומחה שמופיע בטלוויזיה. ואנחנו נעשה את זה על ידי שיטה קלה לעיכול, תוכנית עשרת השלבים. כשאנחנו מלמדים הופעה בטלוויזיה, אנחנו מתמקדים בשלוש דיסציפלינות. הופעה בטלוויזיה נשמע לכם איך אני עומד מול המצלמה, מה אני עושה עם הידיים, וכל הטריקים של הופעה בפני קהל, העיניים, החזות. אבל החזות היא רק פרמטר אחד, ולא תמיד הכי חשוב. אנחנו מתמקדים כאן גם בהופעה, כל הקשר, אם זאת המצלמה, כל הקשר, הנה עכשיו אני באור הזרקורים נדמה לי, כל הקשר הוויזואלי שלי עם הדבר הזה, עם המצלמה, מבחינת החזקת הראש, הטיית הראש, המבט, העיניים, הידיים, איך שאני עומד, זאת ההופעה הוויזואלית. זה פרמטר ראשון. פרמטר שני, כמובן, הטקסט. מה שיוצא לי מהפה, התוכן, איכות התוכן, הידע שאני מביע, היכולת שלי לבאר נושאים, זה דבר שהוא מאוד חשוב. הרבה אנשים שבאים להופיע בטלוויזיה נראים מצוין, דוגמנים ממש, חושבים שבזה הם עשו את שלהם. באים ומתרסקים. מה שחשוב מאוד לדעת, שמעבר לחזות, להופעה, ליכולת לשחק עם הוויזואליה, התוכן, עמוד השדרה המקצועי שלך, היכולת שלך להעביר טקסט איכותי, היא משמעותית ביותר. אתן לכם דוגמה, אתם כבר לא רואים את זה כמעט. אמנון אברמוביץ' לא נולד לטלוויזיה. יש לו, איך נאמר את זה, לא האלמנטים הטריוויאליים להופעה טלוויזיונית. ובכל זאת אנחנו כבר לא רואים את זה, כי אנחנו שומעים אותו. הוא איש מקצוע, הוא עיתונאי, הוא אומר דברים טובים. אנחנו כבר מקבלים אותו מצוין. ויש עוד דוגמאות. עופר שלח. הדבר השלישי, חשוב לא פחות, הטקסט, אני דיברתי על תוכן, אני מדבר עכשיו על טקסט, טקסט מבחינת האופן שבו התוכן יוצא לי מהפה, ההגייה, האינטונציה, הנגינה, העברית הנכונה, כל הדברים האלה יכולים להרים או להפיל מומחה שמופיע בטלוויזיה. אני יכול להופיע מצוין, להגיד דברים חכמים, ואז אני אומר שתי שקל, וחיסלתי את הסיכוי שלי שיקראו לי בפעם הבאה. עד כדי כך. דברים קטנים. הגייה, אינטונציה, זה דברים מקצועיים שכדאי לסגל, והם עוזרים. אז זה באופן כללי, זה נכון לגבי כל סוגי הקהלים, המומחים, וכיוצא בזה שבאים להופיע בטלוויזיה. אז בואו נדבר על מה שרלוונטי לנו, לקבוצה הזאת, שהיא קבוצה שעוסקת במשפטים. וכפי שאתם יודעים, תחום המשפט ועולם המשפט, בתי המשפט, עורכי דין, הוא תחום שערב ערב נמצא במהדורות החדשות המרכזיות. עורכי דין מופיעים כל הזמן, הרבה, בהרחבה, לכל הסוגים. ואני לא מדבר על פרשות ענק כמו אולמרט, קצב וכיוצא באלה, אלא מקרים רגילים, שגרתיים, יומיומיים, אתם רואים אותם בעיתונים, בטלוויזיה, הרבה, וכאשר כתב מקבל סיפור מעורך דין, איך הוא יוקיר לו תודה? צלם אותו. ייתן לו את זמן המסך בתוך הכתבה, העורך דין עומד, מדבר, נותן את המשנה שלו, מציג את הקייס, וזה עוזר. אז אנחנו בהרצאה עכשיו, נעבור קודם כל, נגדיר את המטרה. למה הופעה בטלוויזיה חשובה? זה נשמע לכם טריוויאלי, נכון? וחשוב, כי? פרסום. למה זה חשוב, פרסום? כדי שיבואו עליו לקוחות פוטנציאליים. אז תכף נגדיר לעצמנו למה זה חשוב ואיפה זה מסוכן גם. איפה לא כדאי. המשחק התקשורתי, יש בתקשורת משחק.
כמו שבעולם המשפט יש משחק עם שחקנים, עם שופט, התמודדות, העולם התקשורתי הוא משחק משל עצמו עם חוקים אחרים, וצריך להבין את בעלי התפקידים, מי נגד מי ואיפה תפקידו של עורך הדין, של המומחה במשחק הזה, ואיך הוא ממנף אותו. כללי הופעה מול מצלמה, עשה ואל תעשה, זה בעצם, לזה אתם באתם, זה ההארדקור של המפגש שלנו. איך להתראיין נכון בטלוויזיה, פה זה תחום ענק, שיש בו הרבה מאוד מה ללמוד. העברת המסר האפקטיבי במסגרת זמן קצרה. אמרתי שני דברים, אבל שני הדברים האלה מתמצים בסופו של דבר בסינק של 20 שניות בקושי. היכולת שלנו להעביר את המסר בזמן קצר, בדיוק את המסר שאנחנו רוצים שייכנס. זאת אומנות מקצועית שאנחנו נדבר עליה. קוד לבוש ראוי, זה דבר חשוב, עדיין רבים, הוא ידוע לכולנו, עדיין רבים נכשלים בו, ואנחנו נראה דוגמאות. שימוש נכון בטרמינולוגיה. לעולם המשפט יש טרמינולוגיה מקצועית, נגיד, מאופיינת, מיוחדת. נבין את ההבדלים בין עולם התקשורת, הטלוויזיה, ובין איך שאתם מדברים בשפה המוזרה הזאת שלכם. וננתח הרבה חומר מצולם, אני מקווה שהרבה, שיהיה לנו זמן. טוב, אלה חמשת המרכיבים המרכזיים להופעה טלוויזיונית טובה, בהם אנחנו נתמקד, כל אחד הוא עולם בפני עצמו. נבין את מימד הזמן. מימד הזמן הוא גורם לא ברור לכל מי שלא משחק את המשחק. אנחנו נבין איך זה עובד. שפת הגוף זה ברור, קוד הלבוש זה ברור, המסר הוא רוב עורכי הדין שמופיעים בטלוויזיה טועים באופן העברת המסר. למה? כי הם חיים את העולם של מה היה צריך להגיד בבית המשפט. והם עושים טעות ומשחקים על פי אותם כללים בתקשורת. נסביר איך זה עובד, והשימוש בטקסט, דיברנו על זה. טוב. למה טלוויזיה? תשכנעו אותי. אתה מגיע להרבה אנשים בפעם אחת אתה מגיע להרבה מאוד אנשים. חשיפה בעצם. חשיפה, למה זה חשוב? אני שואל שאלות... דעת הקהל, עשויה להשפיע לדעת השופט. שואל שאלות פשוטות. למה צריך גלגל? מה, ברור, בלי... אז למה טלוויזיה? טלוויזיה נחוצה לנו, אמרתם דברים נכונים, מכיוון שהיא מסייעת לנו בקריירה שלנו. קודם כל, הקריירה שלנו חשובה מאוד, נכון? נכנסנו לעולם הזה כדי לנהל קריירה טובה, מוצלחת, משגשגת, ועוד כל מיני דברים. אבל בואו נתמקד בצורך שלנו לנהל קריירה טובה. אז קודם כל, אנחנו בטלוויזיה מצליחים בזמן קצר לשווק את הפרסונה המקצועית שלנו. אנחנו מצליחים להראות להרבה אנשים שלא מכירים אותנו, מה היכולות שלנו, מה אנחנו יודעים לתת, איזה דברים נוכל להשיג להם, איזה סוג של בן אדם אנחנו. הדברים האלה מאוד חשובים ולכן טלוויזיה. ההופעה בטלוויזיה אכן משמעותית, ממתגת. אתה יכול להמציא את עצמך, לאפיין את עצמך בטלוויזיה כמעט מחדש, לסוג מקצוענות, בתחום מסוים שבו אתה בוחר. וזה כלי מצוין לטלוויזיה. בניית תדמיתנו כמומחים. מיד אני אעמיק בנושא עורך דין, עבור אנשי התקשורת הוא וי בפנקס, או וי בתשבץ. לאנשי התקשורת יש תשבץ, הם צריכים כל מיני דברים למלא את התשבץ הזה, עורך הדין הוא וי בתשבץ. על תקן של מומחה, של ידען בתחום עולם המשפט. ככה הם מתייחסים אליו. ולכן עורך הדין מבחינת התקשורת, הטלוויזיה, הוא מומחה בתחומו. כדי להפוך למומחה מוכר, ממותג, מפורסם, כזה שאתה מיד מזהה אותו עם תחום מסוים. ציון אמיר.
פלילים, אביגדור פלדמן, סוג של, אני לא יודע אפילו איך להגדיר אותו. סליחה? סוג של מרדן. כן. נבות תל צור וכולי. אבל אני לא אתעסק היום בעורכי דין מהצמרת המשפטית, אלא דווקא ההפך. קשה לי לציין שמות של מומחים, אני מדבר לא רק על עולם המשפט, שמות של מומחים מתחום הקואוצ'ינג, מתחום הבריאות, מתחום הדיאטות, שלא עשו את זה דרך כלי תקשורת גדול. אני מדבר על הגדולים. אלון גל, מי שמע על אלון גל לפני משפחה חורגת? ברגע ש... ויש לו את כל היכולות, ויש אנשים מצוינים מחוץ למעגל התקשורת. ברגע שקיבל תוכנית, אלון גל הפך ל... אני אשתמש במילים זולות שאני לא אוהב. טלנט, מותג, מוצר, עובר לסוחר, אבל הוא נורא ברור. שצריך קואוצ'ינג, אלון גל, זה סופר.